November 2004, and the supporters of Rabbi Meir Kahane take to the streets to protest against a government plan to withdraw from the Gaza Strip. The Kahane supporters demonstrate in front of the office of Yonatan Bassi, coordinator for the pullout from Gaza. The protesters block the road and chant songs against the government. As ever, Baruch Marzel and Itamar Ben-Gvir are in the thick of things. At the demonstration, I filmed this young man, Eden Atan Zada, a soldier who had gone absent without leave. A few months later, Zada opened fire on a bus in the northern Israeli town of Shfaram, killing four Arab Israeli civilians and wounding 22 others. Zada was seized and killed by passersby as he attempted to reload. Zada's funeral was attended by many Kahane supporters, including Itamar Ben-Gvir and Gilad Polak. מגנה, אנחנו נמצאים כאן במצב של מלחמה, במלחמה כמו במלחמה, ואני רק מתפלא על השוטרים שלא עצרו את אלה שרצחו אותו. הרי יורם שקולניק שהרג מחבל כפות, ישב עד לא מזמן במעצר של 20 שנה. אני רוצה לראות שיעצרו את הרוצחים של עדן, ואנחנו, אנחנו מפילים את האשמה על ממשלת שרון. שרון השם, הדיקטטורה השמה, מי שהביא אותו למעשים כאלה, זה מי שהולך לגרש יהודים מהבית שלהם וסותם פיות. תודה רבה. הייתם קרובים? אני אישית הכרתי אותו די טוב, היה חבר שלי. אתה לא מפחד שיבואו עכשיו המשטרה לעצור אותך כי אתה מכיר מישהו כזה שעשה משהו? לא יודע, אין שום סיבה שיעצרו אותי, אבל... היום אי אפשר לדעת מה קורה, הם יכולים פתאום עכשיו להחליט שהם עושים מעצרים מנהלים לכל העולם, יכולים להחליט כל מיני דברים, אבל זה לא מפחיד אותנו, זה לא מעניין אותנו. באמת קשה לי להאמין שאני מכיר יהודי כל כך טוב שהצליח לעשות מעשה כזה, אני לא מעכל את זה שהיה לי את הזכות הזאת. זה לא צחוק, זה הרגשה ממש טובה. זה זכות מבחינתכם. זה זכות גדולה, כן. היהודי טוב, כמו שכתוב במשנה, אשרה וטוב, אשרה בעולם הזה וטוב לו לעולם הבא. הוא יושב עכשיו בגן עדן, מחלקה ראשונה עם הרב כהנא, ברוך גולדשטיין, רבי עקיבא. הוא במחלקה ראשונה בגן עדן. So Aiden realized, and Aiden gave his life, he realized that if Jewish people want to remain in Israel, the Jewish people want to live in Israel, that the only way to do that is to throw out the Arabs, to make the Arabs leave. And many people believe this, and unfortunately, I myself believe this, but unfortunately I'm not on the level of Aiden. I don't have the imunah, the faith that Aiden does to give my life. And we can all take a lesson from him. Bless his memory, and God should avenge his blood. שבחו דמם כמים סביבות ירושלים עד מתי זוכרני נא זוכרני נא. Dov Shurin is an American-born Jew who became famous in Israel for a song he wrote called Remember Me. The song mixes references to the history of Judaism with the politics of Zionism. Today's supporters of Rabbi Kahane have adopted the song as their anthem. Dov used to live among the settlers in Hebron with his wife and 9 children, but he does not identify himself with any political party. However, prior to the withdrawal from Gaza, Dov composed a new song which reflected the feelings of those on the far right.
chew. Sounds like a sneeze, you know? They will never again, not I will never pluck them out. They will never again be plucked out of the land which I have planted them in. I will not chew. And this is why I know that this engagement plan will not work from this song. Because of this, these words. Hashem, they got a double hook in there. Because this song is a verse from the prophets that is foretelling the return of Israel to their land, and God assures us, you will never again be plucked out. Don't. But it's not going to work. I know it's not going to work. People think, how do you know it's not going to work? Oh, he's probably going to take up arms. He's probably going to go fight. No, I know from the verse. I don't know how it's not going to work. I'm sure we'll be on this land, on every piece of it, way beyond the lifetime of Eric Sharon. I don't know what's going to stop the disengagement, but the verse says it. You got a sneeze in there. And then you know what I say? You ain't plucking me up, baby. Pluck you. You ain't gonna pluck me. You got it? You can pluck yourself. Hey! Evacuation of all Jewish settlers in Gaza and the demolition of their settlements was completed in September 2005. A few months later, the Israeli authorities demolished 9 houses of an illegal hilltop settlement in the West Bank named Amona. The violent clashes between the settlers and the police highlighted a new trend, that of young settlers choosing to set up their own illegal settlements on hilltops across the occupied West Bank. Gilad and his wife Iska are just such settlers. They chose to live on a hilltop just south of Mount Hebron in the West Bank. They live by modest means, often in handmade tents and following biblical traditions. They reject what they see as the corruption of modern life. Many of these hilltop settlers have constant clashes with their Palestinian neighbors and with the Israeli authorities. בשם אללה, כן? לא מעניין אותו כלום. אני מעריך אותו, אני שונא אותו כי... אבל בגלל שאני מעריך אותו על הדבקות שלו במטרה, על זה שהוא נלחם על מה שהוא חושב שזה שלו. מה שהוא חושב, כן? לא מה ששלו, על זה מה שהוא חושב שזה שלו. על זה שהוא נלחם על זה אני מעריך אותו. ובגלל זה אני חושב שהמלחמה היא יותר קשה. בגלל זה אני גם יודע שיש לי עסק עם אוהב גדול. ומי שלא מבין את זה, אז הוא בעצם חי בסרט שהערבים רוצים שלום וזה. אבל אם אתה מסתכל על זה בצורה כזאת, שאתה רואה שהוא בעצם נלחם על עקרונות שלו, אתה מבין שהוא האויב הכי גדול שלך. אני מעריך בן אדם שנלחם על העקרונות שלו. לא היית רוצה לרדת מכל הבלגן הזה, ללכת לגור בתל אביב, לחיות טוב, להרוויח כסף טוב, להביא 3 ילדים, ולהפסיק את כל אלה מסתכלים עליי, אני מסתכל עליהם, בלגנים. לא. פשוט. אתה מוכן להקריב את החיים שלך אפילו לארץ ישראל? כן. זה בעצם, אני אגיד לך את האמת. אני מקווה שאם אני אמות,
מתישהו. זה מוות על קידוש השם. אני לא יודע אם אני אגיע לזכות הזאת, כן? אז לפחות אני אנסה לחיות על קידוש השם. אשתדל, לא יודע אם אני אצליח, לא אצליח, זה אשתדלות. אני מקווה שאם, כאשר אני אמות, אני מקווה שזה יהיה על קידוש השם. אני גר פה, אני אומר לך את האמת, אני לוקח בחשבון, שאני אמות. January 2006, then Prime Minister Ariel Sharon suffered a significant stroke. He was hospitalized and his powers were transferred to his deputy, Ehud Olmert. Many from the right wing said the stroke was God's way of punishing Sharon for his forcible expulsion of Jews from the Gaza Strip. On the day of Sharon's stroke, Itamar invited me to a barbecue. הגיגה היום היא על מצבו של ראש הממשלה. אני אישית לאו דווקא מייחל שימות. מבחינתי אין בעיה שישאר בבית חולים, בבית הבראה, אפילו בבית מלון. העיקר שהוא יוצא מהמגרש הפוליטי שבו כל כך הרבה נזק הוא גרם לנו. וצריך לדעת גם עוד מסר בתוך כל הדברים האלה. יש דין ויש דיין. מי שפוגע בארץ ישראל, קדוש ברוך הוא יפגע בו בחזרה.